שקט שיהיה פה. מחלקה 2, תזיזו את עצמכם לכאן, קדימה, מי תמיד שומר שבת? מחלקה מספר 1. מי תמיד ירא שמיים? מחלקה מספר 2. רוצה לקבל אותי? המפקדת, אני חדש, אני לא יודע איך עושים את זה. קבל אותי, יוסלה. המפקדת, הגעתי היום, אני לא יודע איך עושים את זה. קבל אותי! קבלו אותה! בכבוד, בכבוד! בכבוד, בכבוד! בכבוד, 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 בכבוד! לא, טירונים, אני הסברתי לכם. לקבלת המפקדת, המחלקה תעבור להקשב 2, 3. בעזרת השם! חופשיים להוריד פונקות. חופשיים להוריד פונקות. אני מזכירה לכם, אתם כאן בטירונות, ואני כאן כדי לעשות מכם גברים. כן, המפקדת! חזקים! כן, המפקדת! אזרחים שתורמים למדינה! קצת נסחף, קצת נסחף. לא צריך להגזים, המפקדת! באנו, בסדר? מחר, טירונים, אתם עולים לשמירה ראשונה. אני מזכירה לכם, אם יש בעיה, אתם מרימים טלפון לקצין תורן, ומה אתם אומרים לו? שלום, אנחנו הכספת? יוסלה, מתחכם? לא כדאי לך, למה אני ואתה ניפגש בשבת. אתם כנראה לא קולטים. אתם חיילים בצבא ההגנה לישראל. ישראל מדינה מוקפת אויבים. ומי האויב הכי גדול שלנו? יוסי שריד! לא, מי האויב הכי גדול של ישראל? עמלק! לא, החיטים. היבוסים! הכנענים היו האחרונים. ללא ספק הכנענים, המפקדת. מנדל, מתחכם? לא כדאי לך, למה אני ואתה ניפגש בשבת. המפקדת, לא קבעת עם יוסי לשבת? טוב, היום נלמד איך זורקים רימון. יוסלה, קח את הרימון, תוציא את הנצרה ותזרוק. רגע, צריך לברך. ברוך אתה אדוני המוציא נצרה מן הרימון. מי ייתן ברצותו יקויות לנו רימון. אמן! מנדל ויוסלה, אני אסגור איתכם חשבון. לא רק על זה, אלא על כל מה שעשיתם לי. המפקדת, מה עשינו? מה אנחנו עשינו? מה עשיתם? מנדל, שלחתי אותך אתמול למטבח לקלף מלפפונים. למה כל המלפפונים יצאו ככה? למה? המפקדת, אני מוהל! הוא מוהל! אני מוהל! מוהל, לא מוהל. מחר יש לך משפט אצל המ"פ. המפקדת, אני יכול להגיד משהו להגנתו? כן. הוא זכאי, הוא זכאי. המפקדת חיים מנדל, הוא זכאי. זכאי, זכאי. אין בעיה. מחר שניכם במשפט אצל המ"פ. המפקדת רחמים, יש לי ילדים בבית! נכון. כמה ילדים יש לך? יש לי 11 ילדים! התחתנתי מאוחר! כמה ילדים יש לך? 17. הגדול מחר בן שנה. מה זה טוב? מה זה טוב? מה זה טוב? טירונים, מחר יוצאים למטבח. המפקדת, לא נצא למטבח בלי אישור של הרב! נכון? הלו, כן, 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 כן. מה הוא אמר? לא. לא נצא למטבח בלי אישור הרב! נכון. לא תצאו לרב, תיכנסו לכלא. כלא? בוסיסדוס כלא? נו, כלא. זינזוינה. זינזוינה? זינזוינה! לא רוצים זינזוינה, נצא למטבח! אין בעיה, מחר מטבח. 7 בבוקר. אי אפשר, תפילת שחרית. 8 בבוקר. מה פתאום, מניחים תפילין! 10. עלייה לתורה. 12. ירידה מהתורה! 3. תפילת מנחה! 5. גדי סוכניק. 6. 6 זה תפילת ערבית! 7. בום! אתם רוצים צחוק? גם מטבח לא יהיה כאן? המפקדת, לא צריך מטבח ולא צריך צבא, בעזרת השם נחזור בתשובה. הנה, גם את כבר מתחילה לחזור בתשובה, המפקדת. נכון. נראה לך. כן, למה את לא מתגלחת, המפקדת? חזרה בתשובה. אתה, עכשיו בגללכם, אני מקפיצה כאן את כל הפלוגה. מנדל, תקפיץ את הפלוגה. יוסל, תביא את השופר. בבקשה. מה זה שופר? תביא לי את זה. אתם נמאסתם עליי 30 שניות, הקפתם את הבסיס. עכשיו תתחילו הקפות, עכשיו!